קובי רובין עכשיו איתנו, המוני התואם. שלום קובי. אלף הבדלות, כמו שאומרים, אלף הבדלות. אנחנו עכשיו הולכים לדבר על מקום מקסים שמצאתי בנסיעה האחרונה שלי לחיפה, יחד עם לקוחה יקרה שלקחה אותי למסעדה מאוד, איך אומרים, רק, קיימת רק משנת 1978, היא נמצאת ברחוב שקוראים לו תל אביב אחד בחיפה, בעיר התחתית, קוראים לו מקום מסעדת האם או מסעדת נבילה, ובמקום הזה, הדבר הראשון שהגישו לי, לפני שלקחנו את הטייקאווי, נתנו לי פטר קטנים כאלה, אחד מהם קטן עם טרד בר חמוץ, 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 מאוד מאוד טעים, רך מאוד בפנים, אלה פטר שכמובן אפויים, הם לא מטוגנים, פטר אחד, כמו שאמרתי, עם טרד בד חמוץ ומאוד טעים, הפטר השני היה עם בשר בקר, מטובל, נהדר, כל אחד מהם עולה רק 4 שקלים, ויחד קיבלתי, בוא נקרא לזה כמו סיגר קוב של בורגול סולט כזה, יותר, גם עם בשר בקר שעולה רק 8 שקלים, כל מה שאתם רואים שאני מחזיק בכף היד עולה 16 שקלים בלבד, נגיד אם אתם לוקחים עוד פטר אחד ו4 שקלים, ב-20 שקל במקסימום אתם יכולים לסבוע אם אתם על הדרכים כמוני, יותר מממליץ על המקום המקסים והקטן הזה שנמצא בפינה, איך אומרים, טיפה נידחת בעיר התחתית, כמו שאמרתי, תל אביב אחד, מסעדת האם, מסעדת נבילה, לכו תהנו, זה מאוד טעים. פעם הבאה, אם אני עוצר במקום, אני לוקח הביתה 20 פטר מכל סוג, כי זה מאוד טעים וזה מאוד זול, וזה ממש אוכלים את זה אחד אחרי השני, אתה פשוט אוכל את זה. כן. אי אפשר להפסיק לאכול את זה, זה מאוד מאוד טעים. טוב, תן לנו עוד פעם את המיקום. תל אביב אחד בחיפה, בעיר התחתית, מסעדת האם נבילה, יותר ממובלץ, פטר, וקובה סיגר כזה של בשר בקר, מאוד טעים, לכו תהנו. עכשיו החזרת אותי חזק אחורה, רחוב תל אביב, ועוד תל אביב אחד, בטח ראית שם, כן. בית ספר עירוני א' בחיפה, שם סיימתי. ברוך השם, את הכתבה כמובן בהמשך בוויינט אוכל. להתראות, תודה רבה קובי.